שלום לכולם, שמי מיכאל גלי. אני עוסק בשיפור ביצועים של חברות ישראליות בשווקים בינלאומיים. אני גם מרצה בבית הספר למינהל עסקים באוניברסיטת תל אביב, שם אני מוביל שני נושאים, שיווק בינלאומי ושיווק B2B. כשבאים ומסתכלים על חברות ישראליות בפעילות הבינלאומית שלהם, נקודה שהיא בדרך כלל מאוד מאוד חלשה זה השיווק, פעילות פונקציית השיווק. החברות מאוד מאוד חזקות בנושא מוצר, מאוד חזקות בנושא טכנולוגיה. הצד השיווקי הוא בדרך כלל יותר חלש, ועל זה נדבר היום. מסקר שבוצע בארצות הברית בקרב 1,200 מנכ"לים בחברות, הסתבר ש80% מהמנכ"לים לא מעריכים את עבודת מנהלי השיווק שלהם. הם לא מעריכים את עבודת מנהלי השיווק שלהם מכמה סיבות. הסיבה הראשונה, הם טוענים שמנהלי שיווק מנותקים לגמרי מהמטרות הפיננסיות, קרי רווח של החברה. הם טוענים שהם לא מבינים את מהות התפקיד של מנהל שיווק. הם טוענים שהם לא יודעים למדוד את הביצועים של הפונקציה השיווקית. וכהנה וכהנה. אנחנו נעסוק בדיוק בנושאים האלה היום. והשאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה מה התפקיד בעצם של השיווק בארגונים עסקיים. התשובה לזה היום היא כפולה. התפקיד הראשון של פונקציות שיווק בארגונים עסקיים זה לייצר ביקושים ועל ידי זה להקל על המחירות למכור יותר. תזכרו, ייצור ביקושים, זה התפקיד המרכזי של הפונקציה השיווקית. ייצור הביקושים בא לידי ביטוי בשתי מטרות משנה. המטרה הראשונה היא יצירת מודעות לחברה, שידעו שהיא קיימת, שידעו במה היא עוסקת, והתפקיד השני, יצירת העדפה לחברה אל מול המתחרים. פונקציות שיווקיות שמסוגלות גם לייצר מודעות בקרב קהל המטרה, וגם לייצר העדפה בקרב קהל המטרה, מצליחות לתרום לחברה תרומה אדירה. פונקציות שיווקיות שלא עושות לא זה ולא זה, או לא עושות מספיק טוב לא זה ולא זה, כלומר, לא מייצרות מודעות ולא מייצרות העדפה, כל ההשקעה בפעילות שיווק בעצם יורדת לטמיון. אז התפקיד הראשון של פונקציות שיווק הוא ייצור ביקושים, ועל ידי זה להקל על המחירות למכור יותר. התפקיד הראשון הוא לסייע ביצירת תחזיות מדויקות. מה שהאמריקאים קוראים predictable revenue. ככל שהשיווק מסוגל לייצר תחזיות יותר מדויקות, האופטימיזציה של כל הארגון משתפרת פלאים, ובהתאם לכך הרווחיות של החברה משתפרת פלאים. לחברה עסקית יש מנוע עסקי. המנוע העסקי מורכב בעצם משלוש פונקציות. הפונקציה הראשונה שכבר התחלנו לדבר עליה קצת, זו הפונקציה השיווקית. הפונקציה השנייה זה פונקציית המחירות, והפונקציה השלישית זה פונקציית הפיתוח העסקי. אמרנו, תפקיד השיווק לייצר ביקושים. תפקיד המחירות לקחת את הביקושים האלה שיצר השיווק ולייצר מהם מחירות. אני אתן שתי דוגמאות למהות הקשר בין השיווק ובין המחירות. ניקח דוגמה של חברת מוצרי צריכה. בואו נדבר על זרה. התפקיד המרכזי של מנהלת השיווק בחברת זרה הוא לייצר מצב שבו יותר ויותר לקוחות ייכנסו לזרה. היא כבר פחות יש לה השפעה על תהליך המחירה בתוך החנות. ככל שהיא מצליחה לגרום ללקוחות מקרב קהל המטרה, ליותר ויותר לקוחות מקרב קהל המטרה להיכנס לחנות זרה, תפקיד המחירות לעמוד בתחזיות שלהם, ביעדים שלהם, נעשה יותר קל. ניקח דוגמה בעולם ה-B2B. חברה ישראלית בתחום נניח תוכנות ארגוניות. התפקיד של השיווק הוא לייצר כמה שיותר לידים. ככל שהוא מייצר כמה שיותר לידים איכותיים, Sales Ready Leads, כלומר לידים שבשלים למחירה, התפקיד של המחירות להוציא לפועל עסקה מאותם לידים נעשה יותר קל.
אז אלה תפקידי השיווק ותפקידי המכירות. מהו התפקיד של הפיתוח עסקי? בעוד ששיווק ומכירות הם מקצועות מאוד מאוד ברורים, עם מתודולוגיות מאוד ברורות, פיתוח עסקי הוא משהו יותר מעורפל. חברות שונות נותנות לפיתוח העסקי הגדרה מעט שונה. אני אנסה פה לתת את ההגדרה שאני מאמין שהיא ההגדרה הנכונה ביותר. בעוד ששיווק ומכירות עוסקים בצמיחה אורגנית של חברות, יחידת הפיתוח העסקי מנסה לייצר צמיחה בדרכים לא אורגניות. מה זאת אומרת? למשל, מיזוגים ורכישות. למשל, שיתופי פעולה. למשל, זיהוי שימושים חדשים למוצר שאף אחד לא חשב עליהם. כאשר בארגון יש פונקציה שיווקית שמייצרת ביקושים, פונקציית מכירות שמממשת את הביקושים האלה לעסקאות, ופונקציית פיתוח עסקי שמחפשת צמיחה לא אורגנית, אנחנו רואים חברות שרצות קדימה במהירות. אם אנחנו חוזרים אחורה לשיווק, בתוך השיווק יש 4 מקצועות. המקצוע הראשון, כאשר בחברות קטנות, אותו בן אדם יכול להיות שעוסק בכל המקצועות האלה, ככל שהחברה גדולה אנחנו נראה התמחויות. המקצוע הראשון זה בניית האסטרטגיה השיווקית. בניית האסטרטגיה השיווקית עוסקת בטווח הרחוק. מקצוע שני זה איסוף מידע שיווקי. בניית Marketing Information System. איסוף כל המידע, בעיקר לגבי לקוחות, מתחרים וערוצי הפצה, שמאפשר לנו לקבל החלטות טובות יותר. המקצוע השלישי הוא ניהול מוצר או ניהול מותג, והמקצוע הרביעי הוא תקשורת שיווקית. כל 4 המקצועות האלה חייבים להיות באוריינטציה של ייצור ביקושים. כמובן שהתקשורת השיווקית, המרקטינג קומיוניקיישן, קרי פרסום, קידום מכירות ויחסי ציבור, הם הכלים המרכזיים לייצור ביקושים. אבל גם התפקידים האחרים, אסטרטגיה, מידע וניהול מוצר או מותג, גם הם צריכים לחשוב על מילוי התפקיד שלהם באוריינטציה של ייצור ביקושים. בשנים האחרונות המקצוע הפך להיות להרבה יותר מורכב, בעיקר בגלל העובדה שנכנס לנו עולם האונליין, העולם הדיגיטלי. אם פעם עשינו את כל הפעולות האלה במסגרת תפקיד השיווק, אך ורק בעולם החיצוני, בכלים המסורתיים, היום אנחנו צריכים לייצר ביקושים בעולם האונליין, שהוא הרבה יותר דינמי ויש לו מאפיינים ייחודיים משלו. מה הקושי הגדול ביותר שלנו כאנשי שיווק? הקושי הגדול ביותר שלנו כאנשי שיווק זה להגיע למקבלי החלטה עם מידע רלוונטי שמציג להם איך בעזרת המוצר שלנו, השירות שלנו, חייהם יהיו קלים יותר, נוחים יותר, רווחיים יותר. שימו לב למשפט הזה, הוא משפט מאוד מאוד חשוב. להגיע למקבלי החלטה. אנחנו עוסקים בשיווק בינלאומי. אנחנו צריכים להיות מסוגלים להחליט החלטה ברורה מי הם מקבלי ההחלטה שלנו. באיזה טריטוריות הם נמצאים, באיזה ארגונים הם נמצאים, באיזה ענפים הם נמצאים, מי הוא מקבל ההחלטה הספציפי, CEO, CFO, COO וכיוצא בזה. אנחנו צריכים להגיע עם מידע רלוונטי. מה זה מידע רלוונטי? מידע רלוונטי זה מידע שמעניין אותם, שעוזר להם למלא את התפקיד שלהם. כך אנחנו צריכים להכיר את הארגונים לעומק. עוד קושי, כשאיתו השיווק צריך להתמודד. המידע הרלוונטי צריך לדבר על הלקוחות, לא עלינו, אלא על הלקוחות. אם אנחנו מדברים על תפיסת התפקיד של השיווק, השקף הבא בעצם מסביר את המורכבות ואת הפער בין הדימוי ובין המציאות. אנשים הרבה פעמים בוחרים את מקצוע השיווק בגלל נטייה לעסוק בנושא אסטרטגיה מאוד מאוד מעמיקים, ובגלל הרצון שלהם לעסוק בנושאים יצירתיים. אכן, שיווק זה מקצוע שעוסק באסטרטגיה ואפשר לתת בו ביטוי ליצירתיות. אבל אסור לנו לשכוח שחלק ניכר מהתפקיד של מנהל השיווק הוא דווקא עיסוק בנושאים טקטיים,
בנושאים שמביאים לתוצאות בטווח הקצר, ועיסוק רב במידע. במידע, או נגיד יותר נכון, בנתונים. ניתוח נתונים ותרגומם קודם כל למידע, ואחר כך לידע. אז איך אנחנו משפרים את הביצועים של פונקציית השיווק הבינלאומי? מהו המיינדסט שמנהל השיווק הבינלאומי צריך לאמץ כדי לשפר את הביצועים שלו? אז העיקרון הראשון, הלקוחות של השיווק בראש ובראשונה הם קודם כל המנכ"ל. המנכ"ל, הדבר המרכזי שמעניין אותו זה רווחיות. לפיכך, השיווק צריך לחשוב כל הזמן איך הוא דואג לשיפור רווחיות החברה. הלקוח השני או הלקוחות, קבוצת הלקוחות השנייה של השיווק, אלו אנשי המכירות. ועלינו לעזור להם למלא את התפקיד שלהם בצורה יותר טובה. המונח שבו משתמשים יותר ויותר בשיווק בשנים האחרונות זה ייצור לידים. אנחנו רוצים ליצור לידים לאנשי המכירות וכך להקל עליהם. העיקרון השני הוא, אנשי השיווק חייבים להחליף את אוצר המילים שלהם. בעבר אנשי השיווק דיברו על קמפיינים. אנחנו מנהלים קמפיין. זה נכון במידה מסוימת, אבל היום אנחנו צריכים להשתמש באוצר מילים אחר. אנחנו מנהלים שיחה עם לקוחות. הלקוחות הם בני אדם. אנחנו צריכים לגרום להם להרגיש משהו ביחס למוצרים ולשירותים שלנו. אנחנו צריכים לדבר במונחים של return on investment. אנחנו הולכים להשקיע משהו באיזושהי פעילות שיווקית, מה יצא לארגון מזה? אז חייבים להחליף את אוצר המילים. אוצר המילים של מנהל השיווק מהעבר כבר לא מתאים היום. אנחנו חייבים להפסיק להיות order takers, ממלאי בקשות. אנחנו צריכים להתחיל ליזום. מנהל שיווק שכל מה שהוא עושה זה להכין מצגות לאנשי המכירות, לעזור להם להתארגן בתערוכה, ופעולות מהסוג הזה, באופן טבעי הוא מנציח את מיצובו הארגוני מאוד מאוד נמוך. מנהל השיווק צריך ליזום פעילויות. להפסיק לפעול במונחים של תקציב ולהתחיל לפעול במונחים של תוצאות. מה יוצא, כבר אמרנו את זה, אבל אני מדגיש את הנקודה הזאת עכשיו, מה יוצא לארגון כתוצאה מהפעילות השיווקית שמנהל השיווק מציע. Return on investment הוא מושג מאוד מאוד מרכזי היום בפעילות השיווקית. מנהל שיווק שמגיע אל המנכ"ל שלו ורוצה ליזום איזושהי פעילות, אם הוא לא ידע לבוא ולהגיד מה יצא לארגון מזה, במונחים של return on investment, ולא רק במונחים מופשטים של נשפר את המיתוג שלנו, לא יצליח. למדוד. עוד דבר די חדש שנכנס לשיווק, אנחנו כל הזמן צריכים למדוד. ומנהל השיווק צריך לשאול את עצמו, מהם המדדים המרכזיים שבאמצעותם יוכל למדוד את אפקטיביות הפעילות שלו. יש היום המון מדדים שיווקיים, פעילות שיווקית באינטרנט מאפשרת לנו למדוד בקלות מאוד מאוד גדולה, אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו לפי מה אנחנו מודדים. אז אני אתן כמה דוגמאות למדדים שנחשבים המובילים בשיווק. מחירות שהושגו ישירות מהפעילות שלנו. האם השיווק מסוגל לבוא ולהציג מחירות מסוימות שהושגו ישירות כתוצאה מפעילות? כסף, כלומר שהבאנו. עלות להשגת ליד. כמה עולה לנו להביא ליד ממקורות שונים? מדד מאוד מאוד חשוב. Customer Lifetime Value. לקוח קונה מאיתנו בשנה $10,000. אבל אורך חיים ממוצע של לקוח הוא אצלנו בחברה 10 שנים. כלומר, ה-Lifetime Value, הערך שלו לאורך מחזור החיים שלו עבורנו, הוא $100,000. יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה בטיפול באותו לקוח. ומדד אחרון שאני אציין אותו, מבין רבים שקיים, זה ה-Return on Investment על האונליין מרקטינג שלנו. שבו ותחליטו מהם המדדים ותמדדו באופן קבוע. עיקרון נוסף
ללמוד את היכולות הנדרשות של העידן החדש. מנהל השיווק בעבר היה צריך להיות בעיקר בן אדם יצירתי. היום מנהל השיווק מהדור החדש צריך לשנות לגמרי את הגישה שלו. הוא צריך חשיבה כמותית. הוא צריך ללמוד להשתמש בטכנולוגיות חדשות. אונליין מרקטינג כדוגמה. מרקטינג אוטומיישן כדוגמה. דאטה מיינינג כדוגמה. והיכולת האחרונה שמנהל שיווק חייב לדעת להשתמש בה, זה מה שנקרא מרקטינג קונטנט. תוכן שיווקי. פיתוח תכנים שיווקיים במדיות שונות, שאותם אנחנו נותנים ללקוחות ללא תשלום. עיקרון נוסף הוא להעמיק כמה שיותר בלימוד נקודת המבט של הלקוח. מנהל השיווק חייב להיות מומחה בלימוד נקודת המבט של הלקוח. הוא זה שצריך להבין את הלקוח, את הצרכים שלו, את המוטיבציות שלו, את העדפות שלו, איפה הוא אוסף מידע, הוא המומחה לזה בחברה. שימו לב, אנחנו מדברים בשיווק בינלאומי. קושי לא מבוטל יש פה לבצע את המטלה הזאת במקומות שונים בעולם, בשפות שונות, בתרבויות שונות. לפני המון שנים, פיטר דרוקר אמר משפט שהוא משפט שצריך להנחות אתכם בכל הפעילות שלכם. Marketing is the whole business taken from the customer point of view. התמונה שהארגון יראה, המדויקת ביותר, הבהירה ביותר, תהיה כאשר הוא יושב על הכיסא של הלקוח ומשם מסתכל על הארגון. ולא כמו שרובנו עושים, יושבים ליד השולחן שלנו במשרד בישראל ומסיקים מסקנות על לקוחות באנגליה, בצרפת או בסין. עיקרון נוסף, להשקיע מאמץ בשיפור מערכת היחסים עם המכירות. אנשי מכירות ואנשי שיווק זה אנשים מסוג שונה לגמרי. מבנה האישיות שלהם שונה, המקצוע הוא שונה, ויש חשיבות מאוד גדולה לעבודה ביחד, לאליינמנט. איש השיווק הוא זה שצריך להשקיע את מירב המאמץ בשיפור מערכת היחסים עם המכירות. דרך אגב, זה מחזיר אותנו לנקודת ההתחלה שלנו, שיפור מערכת היחסים עם המכירות, תנבע במידה רבה ביכולת של השיווק, מהיכולת של השיווק, להקל על החיים של אנשי המכירות. לייצר עבורם ביקושים, לייצר עבורם לידים. אז בואו ננסה לקראת סיום לסכם את 5 העקרונות שצריכים להנחות את מנהל השיווק הבינלאומי בבואו לייצר ביקושים. חלק מהדברים האלה דיברנו עליהם. הדבר הראשון, הכר לעומק את לקוחותיך. מנהל השיווק חייב להכיר לעומק את הלקוחות שלו. את הכאבים שלהם, את המוטיבציות שלהם, את הצרכים שלהם. העיקרון השני, נסו לגרום להם למעורבות. איך אנחנו גורמים למעורבות לקוחות? על ידי כך שאנחנו מספקים להם יותר ערך. אנחנו לא מספקים להם ערך רק בסוף התהליך. כאשר אנחנו מוכרים להם, סוגרים איתם עסקה לגבי המוצר שלנו. אנחנו מספקים להם ערך תוך כדי התהליך, כדי לייצר את אותה העדפה שדיברנו עליה בתחילת ההרצאה. ספק ערך מעבר למסרים שאתה מעביר. את זה אנחנו עושים בעיקר באמצעות תוכן שיווקי. תוכן שיווקי שעוזר להם לקבל החלטות טובות יותר. שלב ואתם את מאמצי השיווק לתהליכי איסוף המידע והרכישה של הלקוח. אם אמרנו הכר לעומק את לקוחותיך קודם, עכשיו אנחנו אומרים תכיר לעומק איך הם קונים. עקוב אחרי מסלול הרכישה שלהם. תזהה איפה הם מחפשים מידע. תדאג להיות שם. תזהה מי משפיע עליהם בקבלת ההחלטה. תדאג להיות בקשר גם עם המשפיע. אז אופן הפעילות שלנו של ייצור ביקושים צריכה להיות מותאמת ל-workflow, לתהליך קבלת ההחלטה של הלקוח. והדבר האחרון, מדוד. כל הזמן למדוד את הפעילות שלנו. גם למדוד איכותית, טוב
טוב מאוד, בינוני, וגם למדוד כמותית. לסיכום, השקף הזה בעצם מציג לנו את כל המפה כולה, ואת כל המיומנויות שנדרשות ממנהל השיווק הבינלאומי, כדי שיוכל לבצע את תפקידו טוב בהתאם לעקרונות שמנינו במהלך ההרצאה. מה אנחנו רואים בשקף הזה? בצד הירוק של השקף אנחנו רואים פה מה שנקרא Outbound Marketing. כלי שיווק שהכותרת Outbound מבטאת בעצם מאמץ ישיר להגיע אל הלקוח ולגרום לו לעשות משהו. אנחנו מכניסים תחת Outbound Marketing סדרה של פעולות כמו פרסום רגיל, פרסום ממומן, אימייל מרקטינג, השתתפות בתערוכות, דיירקט מייל, יחסי ציבור, אנליסט ריליישנס, טלפרוספקטינג ואינסייד סיילס. כל השיטות האלה לייצור ביקושים, מנהל השיווק חייב להיות מומחה בהם. מומחה זה לא אומר שהוא צריך להפעיל אותם, לדעת איך להפעיל כל אחת מהשיטות האלה. הוא יכול להשתמש בקבלני משנה, אבל הוא צריך להבין את המשמעות ואת התרומה של כל אחת מהשיטות האלה עבור החברה שלה. בצהוב יש לנו את כל הכלים שאנחנו קוראים להם Inbound Marketing. Inbound Marketing אומר מאמצים שיווקיים שמטרתם למשוך, to attract לקוחות אלינו. האתר שלנו הוא כלי של Inbound Marketing. Search Engine Optimization זה כלי של Inbound Marketing. פעילות ברשתות חברתיות, Social Networks, זה Inbound Marketing. כל מיני איבנטים, אירועים שאנחנו עושים ברשת, למשל Webinars. הכלים האלה, אלו הכלים שאנחנו קוראים להם Inbound Marketing, ממגוון הכלים שאני ציינתי אותם ברמה של כותרת עד עכשיו, מנהל השיווק צריך לבחור את הכלים שעובדים יותר טוב עבור החברה שלו. הניהול של כל כלי ה-inbound וה-outbound שציינו נעשה באמצעות 4 כלים טכנולוגיים שמסומנים פה באדום: Marketing Analytics, Marketing Automation, CRM ו-Content Marketing Systems. אלה 4 משפחות של כלי תוכנה שעוזרים לנו לנהל את התהליך הזה בצורה הרבה יותר מדויקת. Marketing Analytics, ניתוח נתונים כדי להוציא מהם מסקנות לגבי האפקטיביות של הפעילות שלנו. CRM, שאני לא צריך להרחיב את הדיבור עליו כי זה כלי מאוד מאוד ותיק. Marketing Automation, Marketing Automation זה תחום חדש של תוכנות שיודעות לנהל באופן אוטומטי או חצי אוטומטי את התהליך השיווקי שנעשה באונליין, שנעשה באינטרנט. ו-Content Marketing Systems, גם אלה כלים אוטומטיים שמאפשרים לנו לנהל בצורה אוטומטית את תהליך הפצת התכנים שלנו ברחבי הרשת. שימו לב, באמצע מופיע Content. Content שיווקי. Marketing Content, תוכן שיווקי, הפך להיות לנושא מאוד מאוד מרכזי בפעילות השיווקית שלנו. בעזרתו אנחנו יכולים גם עבור חברה קטנה ליצור מודעות, ואם הוא כתוב מצוין, הוא גם יהיה כלי מרכזי בייצור העדפות שלנו. תודה רבה לכם. מידע נוסף על הנושאים האלה אתם יכולים למצוא גם בבלוג שלי, שנמצא www.michaelgali.com. למעלה מ-500 מנהלים קוראים את הפוסטים שמתפרסמים שם אחת לשבוע. נשמח אם תצטרפו. תודה רבה.